מה קורה חברים? היום אני הולך להראות לכם איך לשפר משמעותית את הסאונד שלכם לאחר ההקלטה, ממש בשלב העריכה. איך לעצב את הסאונד כדי שהקול שלכם יישמע ברור, יציב, נקי מרעשי רקע ובווליום הנכון. אז כמובן שסאונד טוב מתחיל בסורס, זאת אומרת במקור ההקלטה, שזה אומר מיקרופון איכותי ומתאים לסיטואציה, סביבה שקטה ומטופלת אקוסטית, ועוד כמה דברים שמשפיעים על איכות ההקלטה. אם תרצו לשמוע בהרחבה על העניין, הוספתי לינק לסרטון שעשיתי כאן למעלה. היום נתמקד בשיפור הסאונד של קול אנושי בשלב העריכה. הדבר הראשון שאני אוהב לעשות זה לאזן את הגיין של כל החלקים בווייפורם. זה הווייפורם דרך אגב. למעשה תצוגה גרפית של קובץ האודיו. אני פשוט חותך את החלקים שנראים לי חלשים או חזקים מדי, ומרים או מוריד את הגיין כדי לייצר תמונה מאוזנת יותר, כמו שאתם רואים. לא צריך לדייק יותר מדי ואפילו רצוי לשמר חלק מהדינמיקה הטבעית של ההקלטה. אחר כך אני מסמן את כל החלקים בווייפורם ולוחץ X, שזה קיצור דרך לקרוספייד בתוכנת הלוג'יק. קרוספייד למעשה הוא כמו קרוס דיזולב בווידאו, הוא מייצר מעבר חלק בין חלק אחד לשני ומונע טיקים וקליקים באודיו שנוצרים לפעמים בין שני חלקים בווייב. דרך אגב, אני עובד על תוכנה שנקראת לוג'יק פרו, אבל אתם יכולים ליישם את אותם עקרונות בדיוק בכל תוכנה לעריכת אודיו או וידאו אחרת. לפני שאני מוסיף פלאגינים וכלי עיבוד שתכף אראה לכם, אני עושה פייד אין בתחילת הווייפורם ופייד אאוט בסופו. בשלב הבא אני מוסיף אקולייזר, שהוא למעשה כלי עזר להחסרה או הדגשה של תדרים מסוימים בסאונד. אני מתחיל בפילטר הייפס, שמחסיר את התדרים הנמוכים, את תדרי הבאס, שברוב המקרים לא רלוונטיים לסאונד של קול אנושי, וככה אני גם מסנן אוטומטית חלק מרעשי הרקע של מזגן, מאוורר מחשב וכו'. עוד דבר שאתם יכולים לעשות עם ה-EQ זה לנסות להדגיש תדרים מסוימים, כדי לשמוע אם הם צורמים ולא נעימים, ואז להחליש אותם, ממש ככה, לפי האוזן. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. הקטע הוקלט בסביבה ביתית. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. ככה אתם יכולים לעצב את הסאונד בהתאם לצורך כמובן. כמו שאתם שומעים, ואם אתם לא שומעים אז שימו אוזניות, יש בהקלטה לא מעט רעשי רקע. הכלי שאני אוהב להשתמש בו כדי לנקות את הסאונד הוא נויז רימובר של חברת אקיסונוס. צרפתי לינקים לכל התוכנות והציוד שהשתמשתי בסרטון. חלק מהלינקים הם אפילייט, כך שאם רכשתם משהו דרך הלינק, עזרתם לנו. אני פשוט מתחיל להגביר את עוצמת העיבוד עם הכפתור היחיד והפשוט הזה, עד שרעש הרקע נעלם. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. זהו, כמו שאתם שומעים הסאונד די נקי. הוספתי לינק לסרטון שלם ומעמיק על ניקוי וטיפול ברעשי רקע כאן למעלה. חברים, לפני שנמשיך, אם לקחתם ערך מהסרטון, תנו לנו לייק וסאבסקרייב, ממש כאן למטה. עכשיו אני רוצה לצמצם את הטווח הדינמי של הסאונד. זאת אומרת שהטווח בין החלקים החלשים לחזקים בהקלטה יקטן, והסאונד יהיה יותר יציב וברור. את זה אני יכול לעשות בעזרת קומפרסור. אני יכול לדבר שבוע שלם על קומפרסורים ומעבדים דינמיים, אבל בואו ננסה להתמקד בהשגת התוצאה הטובה ביותר, בזמן קצר ובפשטות. תכתבו לי בתגובות אם מעניין אתכם שאני אעשה סרטון מעמיק בנושא. הקומפרסור למעשה ינחית את הסאונד שעובר את נקודת הטרשולד ויפצה על ההנחתה בווליום הכללי. מה זה אומר? בואו נראה. נפתח את הקומפרסור, נחפש את כפתור הטרשולד, ותוך כדי שאנחנו מקשיבים לערוץ, נכוון אותו באופן שחיווי ההנחתה, כמו שאתם רואים ממש כאן, לא יעבור את ה3 dB בערך. אם אתם לא רואים או שומעים שינוי, ודאו שערך הרשיו, שזה יחס הדחיסה, לפחות על 2:1. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. וכמובן תמיד להקשיב שהסאונד נשאר נעים וטוב, אף פעם לא לסמוך רק על חיווי המכשיר. אוקיי, אז אחרי שניקינו את הסאונד מתדרים מעיקים, נפטרנו מרעשי הרקע וצמצמנו את הטווח הדינמי כדי שהסאונד יישמע אחיד ויציב יותר, אני רוצה להוסיף קצת תדרים גבוהים כדי שהסאונד יישמע יותר פתוח וקריספי. ולמשימה הזאת אני אגייס עוד אקולייזר. אתם בטח שואלים את עצמכם למה לא הוספתי את התדרים הגבוהים, מה שנקרא טראבל באקולייזר שכבר פתחתי מקודם. הסיבה היא שאני מעדיף לעשות את זה רק אחרי מעבדים ואפקטים כמו נויז רימובר וקומפרסור, כיוון שאז אוכל להדגיש תדרים באופן חופשי מבלי להשפיע על רעשי הרקע או הדינמיקה של הסאונד. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. אז כמו שאתם שומעים, הוספה של 3 עד 5 dB באזור ה-8 עד 10 קילו-הרץ לערוץ האודיו מוסיפה ברק ופאנץ' שלדעתי מאוד מחמיא לסאונד הכללי. הקטע הוקלט בסביבה ביתית,
ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. העניין הוא שלפעמים הוספה של טראבל עלולה להדגיש תדרים כמו 4 קילו-הרץ או 8 קילו-הרץ, ואז הברות מסוימות כמו ש ו-ס יישמעו צורמות ושורקות באוזן. בשביל זה יש לנו מעבד דינמי מיוחד שנקרא D10. גם הפעם אשתמש בפלאגין של חברת אקיוסונוס. לינקים בתיאור הסרטון, כמו שהבטחתי לכם. נקשיב לערוץ בחלקים עם שין וסמך, ותוך כדי נגביר את עוצמת העיבוד עד התוצאה הרצויה. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. שימו לב לא להגזים כדי שזה לא יישמע ככה. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. מה שאני אוהב בפלאגינים של אקיוסונוס, שזה תמיד איזה כפתור אחד או שניים, אי אפשר להתבלבל, זה תמיד עובד. הפלאגין האחרון שנשתמש בו היום הוא לימיטר. הלימיטר הוא סוג של קומפרסור שתפקידו בערוץ שלנו להרים את הווליום לעוצמה הגבוהה ביותר שניתן ללא עיוות. סוג הלימיטר הזה נקרא באנגלית בריק וול לימיטר, והוא נקרא כך כי לא משנה כמה ווליום נדחף למכשיר, הסיגנל לא יעבור את נקודת הסף שהגדרנו כאן. באוטפוט, שהיא 0 dB. ברוב המערכות הדיגיטליות, כל מה שמעבר לערך הזה יישמע מעוות, או במילה מוכרת יותר, בדיסטורשן. הסיבה לזה שאני מוריד את זה למינוס 0.2 dB ולא 0 dB, זה בשביל להשאיר קצת מקדם ביטחון. כיוון שטוב להתחיל איתו זה להרים את הגיין, בפלאגינים מסוימים זה נקרא גם threshold, עד שאתם רואים הנחתה של dB 1 או 2 במרווחים של כמה שניות או יותר. זה כמובן מאוד תלוי בתוכן, בסאונד הכללי, אבל לרוב זה יספק תוצאה סבירה לפחות. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. אני שוב מזכיר שתמיד צריך לבחון סאונד עם האוזניים, ולא רק דרך חיווי מכשירים וחוקים כאלה ואחרים. בואו נשמע את הערוץ ללא הפלאגינים, ואז נוסיף את הפלאגינים אחד אחרי השני, לפי הסדר, כדי שנוכל לשמוע את ההשפעה שלהם על הסאונד. אני שוב ממליץ לכם להקשיב עם אוזניות. נכבה את כל כלי העיבוד ונלחץ פליי. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. נוסיף את האקולייזר הראשון. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. עכשיו את הנויז רימובר. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. עכשיו את הקומפרסור. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. ואת האקולייזר השני. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. עכשיו את ה-D10. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. ועכשיו את הלימיטר. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. עכשיו נשכפל את הערוץ כדי שנוכל לשמוע את הסאונד לאחר עריכת הווייפורם, אבל בלי הפלאגינים. ואז בהשוואה מהירה נוכל לשמוע את הערוץ כולל כל הפלאגינים ביחד, סוג של A/B טסט מהיר כזה. בואו נשמע. מה שאתם שומעים עכשיו הוקלט כדוגמה לסרטון הדרכה על שיפור הסאונד של הקול שלנו בשלב העריכה. הקטע הוקלט בסביבה ביתית, ללא טיפול אקוסטי ורעש סביבתי סטנדרטי. כמו שאתם שומעים, שמיים וארץ. חשוב לציין חברים שאין דרך אחת נכונה לשפר ולעצב את הסאונד שלכם. הראיתי לכם כמה עקרונות בסיסיים שאני עובד איתם, שיכולים לשמש לכם כנקודת התחלה טובה. ועם הזמן תגלו מה עובד הכי טוב עבורכם. אז מה אתם אומרים? אני בטוח שיש לכם עוד שאלות. תכתבו לי בתגובות, בקומנטס, כאן למטה. תרשמו לערוץ, תלחצו לייק ענק. אני סני דהרי מאודיוטוקס. תודה רבה שהקשבתם לי.